היי, שמי יסמין ברגנר. אני אומנית רב-תחומית, מלווה רוחנית באמצעות קעקועים וחוקרת של גיאומטריה מקודשת. לצורות וסמלים יש השפעה עמוקה עלינו. הם מעצבים את התודעה ונותנים משמעות לתפיסת המציאות שלנו. הם משפיעים על מערכות היחסים שלנו ומעצבים את התפקיד והייעוד שלנו בעולם. לאחר שנים של מחקר, אני בונה בשבילכם ובשבילכן מערכת לימוד אינטרנטית שמורכבת משני חלקים. החלק הראשון הוא הרצאת מבוא לגיאומטריה מקודשת. שעתיים של ידע מרתק עבור מי שרוצה הצצה ראשונית אל העולם המופלא הזה. החלק השני הוא קורס מורחב המורכב משמונה שיעורים מרתקים וקלים להבנה שבהם נצלול ביחד אל תוך העולם המדהים הזה וננסה להבין איך כל המציאות הרבגונית שלנו היא חלק מתבנית אחת חיה ופועמת. אנחנו נלמד באופן מובנה ושיטתי מהם ההגדרות הבסיסיות של גיאומטריה מקודשת. נלמד על התבניות המרכיבות אותה כמו תבנית פרח החיים, ספירלת פיבונאצ'י, הקובייה של מטטרון, חמשת הגופים האפלטונים. נכיר מושגי יסוד מרתקים כמו פרקטלים, היקום ההולוגרפי, השדה המאוחד, תפיסת העולם המחוברת. נראה עדויות לגיאומטריה מקודשת ברחבי העולם הטבעי, בביולוגיה, באסטרונומיה ובארכיאולוגיה. נלמד על ההיסטוריה של המדע וכיצד למעשה הגענו לתפיסת העולם השלטת בעולמנו כרגע. זה עומד להיות מערך לימוד אינטרנטי ראשון מסוגו בשלוש שפות, עברית, אנגלית וערבית. תוכלו ללמוד אונליין בזמנכם הפנוי ובקצב שלכם ללא צורך בידע מוקדם. מאז שאני ילדה, אני שואלת את עצמי שאלות על טבע המציאות, כמו למשל, מהו המבנה הגיאומטרי של הקוסמוס? איך צורות, סמלים ותבניות משפיעות על התודעה? איך באפשרותנו להעצים תהליכי יצירה ולהוציא לאור את האמן מדענית שבנו? כיצד ניתן להרגיש חיבור לרוחניות מעשית בחיי היום-יום וליצור מתוך בחירה מציאות רצויה? אם השאלות הללו מעניינות גם אתכם, אז אני מזמינה אתכם לתמוך בפרויקט פורץ הדרך הזה ולהצטרף אליי ללמוד גיאומטריה מקודשת בקורס אונליין שאני מכינה עבורכם. תגללו למטה וקבלו גישה מיידית לתכני הלימוד ולכל השיעורים ותחליטו באיזה אופן תרצו להיות מעורבים, ללמוד ולתמוך בפרויקט. הפרויקט הזה יכול לקום רק בעזרתכם. אני ממש זקוקה לעזרתכם כדי להנגיש את הידע משנה החיים הזה לכמה שיותר אנשים ברחבי העולם. התקציב יממן עלויות צילום, הפקה, עריכה, עיצוב גרפי ותרגום לשלוש שפות. אז בואו תצטרפו אליי וביחד נגשים את החלום, כי אני כבר כל כך מתרגשת להעביר לכם את הידע המופלא הזה. תודה מעומק הלב על תמיכתכם.